טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בסייעתא דשמיא התחלנו בשיעור הקודם סימן ק"ב, סימן מאוד מאוד חשוב. אמרנו שהסימן הזה הוא מתחלק לשני חלקים. החלק הראשון שלו עוסק בדין של איסור לשבת ליד המתפלל, שזה סעיפים א', ב' וג', והחלק השני שלו עוסק באיסור של לעבור לפני המתפלל. זה שני איסורים שונים לגמרי, אבל מצד שני הם קצת דומים אחד לשני, לכן הטור כלל אותם בסימן אחד, וכן נמשך אחריו גם השולחן ערוך בית יוסף, וגם את כולם, את שני הדינים הללו כתבו בסימן ק"ב בטור ובשולחן ערוך. אז בשיעור הקודם דיברנו על האיסור, החלק הראשון, שזה האיסור לשבת ליד האדם המתפלל. ראינו שיש לאדם איסור לשבת ליד אדם שמתפלל תפילת עמידה. הטעם שהביא בית יוסף בשם הראשונים, שאדם שמתפלל ואדם אחר יושב לידו, הוא נראה, למרות שהוא כבר התפלל או שעתיד להתפלל, זה לא משנה, האיסור לא בגלל שהוא לא מתפלל באותו רגע, אלא האיסור שהוא נראה כאילו כביכול אותו חברו שמתפלל מקבל על עצמו מלכות שמיים, והוא לא רוצה לקבל על עצמו, פורק מעצמו עול מלכות שמיים. לכן תקנו חכמים שיהיה אסור לאדם לשבת ב4 אמות של מתפלל. ראינו בגלל שהטעם הוא מחמת זה שהאדם נראה כאילו הוא פורק מעצמו מלכות שמיים, לכן אם האדם הוא עוסק בכל שאר תיקוני התפילה, קריאת שמע, ברכות קריאת שמע, איזה פרק איזה הוא מקומן, פסוקי דזמרה, קורבנות וכן על זה הדרך, אז עליו לא נאמר את הדין הזה, ולכן לאדם הזה שעוסק בתיקוני התפילה יהיה מותר לו לשבת ליד אדם אחר שמתפלל. ראינו לעניין כמה מקומות, ניסינו לברר מה הדין לעניין אדם ששומע חזרת השליח ציבור, האם גם לא הוא בכלל זה שעוסק בתיקוני התפילה, וגם ניסינו לראות מה לגבי אדם ששומע קריאת התורה. זה מצוי מאוד שהאדם סיים כבר את תפילתו וחברו עדיין מתפלל והוא רוצה לשבת, אבל הוא נמצא ב4 אמות שלו. עכשיו הוא לא עוסק בתיקוני התפילה מצד אחד, הוא לא עוסק באיזה משהו שהוא אומר בפה, אלא הוא רק מקשיב לחזרת השליח ציבור. ראינו האם זה דבר שנקרא עוסק בתיקוני התפילה. אז ראינו חילוק בין שומע קריאת התורה לבין שומע חזרת השליח ציבור. ראינו בזה כמה חילוקים, יצאנו להלכה ולמעשה ששומע שליח ציבור, חזרת השץ, נאסר בישיבה ליד המתפלל, כי הוא לא נקרא שהוא עוסק בתיקוני התפילה. מה שאין כן שהאדם שומע קריאת התורה מפי השליח ציבור, בזה הוא נקרא כעוסק בתיקוני התפילה, מחמת שהוא חלק מהציבור וזה חובת הציבור, והוא יוצא מדין שומע כעונה, ולכן בדבר הזה יום מותר לו לשבת ליד אדם שמתפלל. כמובן אמרנו שגם אם יש מחיצה שמפרידה, כל מחיצה בתורה, מחיצה שמועילה, זה מחיצה שגובה 10 טפחים ורוחבה 4 טפחים. ממילא עם הכיסאות שלנו פה, כאשר מורידים את המושב, מקפלים אותו למעלה, אז יש לנו דין לבוד מהרצפה עד אליו פחות מ3 טפחים, זה מצטרף, ואז יש לו 4 טפחים ברוחב ו10 טפחים בגובה, אז כאן זה נחשב הפרד לאדם שמתפלל ואתה יכול לשבת ליד אדם כזה. אבל אם זה באותה שורה שלך, שאין לך את ההפרד הזה, אז אם אתה שומע שליח ציבור, חזרת השץ, אמרנו שהדבר הזה הוא לא נקרא עוסק בתיקוני התפילה, ולכן גם אתה חייב לעמוד, או שתשב במקום אחר, או אם אדם שומע קריאת התורה, אז יהיה מותר לו לשבת בגלל שהוא נקרא עוסק בתיקוני התפילה. לאחר מכן ראינו לעניין אדם שלומד תורה. עכשיו אדם לומד תורה, לומד גמרא, לומד משנה, לא משנה אחד מהדברים שהוא לומד, והוא ליד המתפלל, האם מותר לו לעוסק בתורה, או דווקא תיקוני תפילה, האם מותר לו, שזה גם נקרא כמו עוסק בתיקוני תפילה, או שהדין הזה נאמר דווקא בעוסק בתיקוני התפילה. ראינו שמרן השולחן ערוך בבית יוסף מעריך בזה מאוד, מפלפל בזה, מביא דעות לכאן ולכאן, אבל הכריע בשולחנו הטהור, בשולחן ערוך, שאין לזה דין, כשאמרנו שההלכה סתם ויש אומרים הלכה כסתם, ומאחר שביש אומרים הוא הביא את הדין הזה שגם הלומד תורה מותר לשבת ליד המתפלל, לכן אמרנו נראה שדעת מרן שלומד תורה זה לא נקרא עוסק בתיקוני תפילה, ולכן אדם שלומד תורה ואדם מתפלל לידו, אסור לאותו אדם לשבת ליד אדם אחר שמתפלל. עד כאן ראינו בשיעור הקודם. היום אנחנו בעזרת השם נמשיך עוד כמה דינים בדברים הללו, בדין של ישיבה ליד המתפלל. בעזרת השם היום גם נסיים את זה כדי ששיעור הבא נוכל להתחיל בדין של לעבור לפני המתפלל.
אז היום נדבר מה הדין לשבת מאחורי המתפלל. ראינו שלשבת לפניו מהצדדים אסור, אבל אם אני רוצה לשבת מאחוריו, הוא נמצא לפניי ואני רוצה לשבת מאחוריו, האם גם זה בכלל האיסור של לשבת ליד המתפלל? נראה מה הדין באדם שאומר אין בעיה, אני לא יושב ליד המתפלל, אבל אני קצת קשה לי לעמוד, אני ישען. האם ישענות יש לה דין של ישיבה או דין של עמידה? נראה לאחר מכן מה הדין של חולה וזקן. אדם שחולה או שזקן וכיוצא באלו, שקשה לו לשבת, קשה לו לעמוד. אתה אומר לו צריך לעמוד, אדם מתפלל לידך, אומר קשה לי, אין, לא יכול, חלוש. האם מותר לאותו אדם לשבת? ובסוף הדברים גם נראה בעזרת השם מה הדין לאדם שהתיישב. הוא יושב, עכשיו פתאום בא אחד והתפלל לידו. האם אני צריך לקום מחמת זה שהתפלל לידי? מה, אני ישבתי בהיתר, הוא לא היה פה כשאני באתי. עכשיו, כשאני באתי, ישבתי, הוא עכשיו מתחיל להתפלל לידי. האם הוא מצריך אותי בתפילה שלו לידי לקום, או לא מצריך אותי לקום? אז זה בעזרת השם, אנחנו נחתום את הסעיפים האלה. כן? אני יושב ופתאום מישהו בא להגיד קדיש לידי. לא, קדיש אין לזה דין של תפילה. קדיש זה, נכון שקדיש כתוב שכשם שאין עוברים בפני המתפלל, גם לא לעבור בפני מי שאומר קדיש, זה נכון, אבל רק בזה החמירו. כלומר, לא החמירו בישיבה ליד אדם שאומר קדיש ובעוד כל מיני דברים, לא החמירו, כי תפילה יותר לעניין הדברים האלה, תפילה יותר חמורה, כי בתפילה נאמר שצריך כוונה וצריך הרבה דברים, שבקדיש לא נאמרו הדברים האלה, עומד בפני מלך, צריך שיהיה לבוש ראוי. קדיש זה גם, כמובן, שכתוב שקדיש זה השבח הכי גדול שיכול להיות לקדוש ברוך הוא, שנאמר לעילה מכל שירתה, תשבחתה, נחמתה, למעלה מכל שבח ושיר וכל הדברים וכל פאר שיכול להיות, הקדיש זה מעל כולם, אבל לעניין הדברים האלה, תפילה יש לה עליונות על פני הקדיש. טוב, אז כמו שאמרנו, אנחנו עכשיו בעזרת השם נברר מה הדין שהאדם עכשיו מתפלל ואתה רוצה לשבת מאחוריו. השולחן ערוך אומר, הגמרא אומרת שאסור לשבת ליד מתפלל. מה זה ליד מתפלל? 400 של מתפלל. מה הכוונה ליד 400 של מתפלל? הכוונה, האם הכוונה בין מלפניו, בין מן הצדדים, בין מאחוריו, או רק לפניו והצדדים, אבל אחוריו מותר? זה הדבר שבעזרת השם אנחנו נצטרך לברר עכשיו, לדקדק בדעת מרן השולחן ערוך. אז בואו נחזור, נקרא את השולחן ערוך ונראה מה יוצא מפה. אומר השולחן ערוך, אסור להישב בתוך 400 של מתפלל. איפה ב-400 שלו אסור? אומר השולחן ערוך, בין מלפניו, בין מן הצדדים, צריך להרחיק 400. לכאורה, דברים פשוטים בדעת מרן. הוא לא כתב מאחוריו. איפה הוא כתב? כתב בין מלפניו, בין מן הצדדים. לכאורה לאחוריו, יהיה מותר. אז מפה יוצא לנו, שאדם שמתפלל ואני יושב מאחוריו, הדבר הזה יהיה מותר. כל מה שנאסר זה רק מהצדדים, וכל הרדיוס של 400 שלפני המתפלל. עד כאן, הכל ברור. אבל, ככה זה באמת גם מביא, אבל קשור לנושא, לא להסיד אותי מהנושא. אבל רק אם זה קשור לנושא, אם זה לא קשור לנושא... שים את הסידור שם ולעמוד על אותך, זה בסדר. טוב, זה לא קשור לנושא שלנו, אם אתה רוצה, אחרי זה אפשר לשאול. עכשיו אנחנו, עד עכשיו יצא לנו הלכה דבר ברור מהשולחן ערוך, וככה גם מביא באמת הטור. אבל לכאורה יש פה איזו נקודה שהיא קצת קשה. השולחן, הבית יוסף שמביא את דברי הטור, הוא כותב, מוסיף את המילים, וכן כתב הראש והתוספות והמרדכי. ככה הוא כתב. עכשיו מי שיפתח את התוספות ואת הראש ואת המרדכי במקום, יראה שלושה התנבאו בסגנון אחד, כתבו בין מלפניו, בין מן הצדדים, בין מלאחוריו. אז לכאורה הדבר הזה הוא קשה מאוד. מצד אחד השולחן ערוך והבית יוסף מביאים את דברי הטור, בין מן הצדדים, בין מלפניו. אבל כל הראשונים שהוא הביא בבית יוסף, כתבו גם לאחוריו. אז צריך להבין מה כוונתו של הבית יוסף. הבנתם את השאלה? שהוא מביא את ההלכה, הוא כותב לפניו והצדדים. אבל שהוא אומר, וכן כתב, מביא שלושה ראשונים, המרדכי, הראש והתוספות. שלושתם כתבו לפניו מהצדדים, וגם כתבו לאחוריו. איך? התחלנו לדבר על זה פעם שעברה, הייתי באמצע התירוץ השני, בגלל זה כבר אמרתי נתחיל את הנושא הזה מההתחלה. את השאלה הזאת רק. זו שאלה אחת. עוד שאלה שלנו פה בסוגיה. הראש כתב, איך אנחנו לומדים מהפסוק? איך למדו, הרי לא כתוב שם 400 לפניו, מהצדדים, לאחוריו. איך איך הראשונים והגמרא הבינה שאסור לשבת בית כל 400 של להתפלל? מי אמר? אולי זה רק לפניו, אולי זה לא מהצדדים.
אז הוא אומר, הנני האישה הניצבת עמך בזה. מה זה זה? זה גימטריה 12. כמה זה 12? 12 אמות. מפה אסור לשבת, 4 לפניו, 4 מהצדדים, 4 מאחוריו. לכאורה, אם אנחנו נספור, 4 כפול 4 זה 16. אז איך מהמילה זה, שזה 12, הגענו ל-16? זה עוד שאלה שפה עולה. תכף נתרץ את כל השאלות האלה, ואז אנחנו יצא לנו פה את הדין. עוד שאלה שפה, התז מקשה קושייה. הרי מי זה היה הראש כלפי הטור? זה היה אבא שלו. והטור, שזה הבן שלו, הגם שהוא הרבה, לא הרבה, אבל חלק מהמקומות הוא חולק עליו, אבל גם שחולקים, שלמשל אדם חולק על רבו, או אדם חולק על אביו, יש דרך. צריך להביא את דברי אביו, גם ככה גם הוא עושה בכל המקומות. כל המקומות שהטור חולק על הראש, הוא אומר, ואבי, אדוני אבי ז"ל, כתב ככה וככה וככה, והוא פוסק אחרת להלכה. כלומר, הוא מביא את דבריו, מכבד את דבריו, ופוסק שלא כמותו. מקשה התז קושייה, אם אתה הטור, הרי הטור כתב לפניו רק מלפניו ומהצדדים. והוא לא כתב לאחוריו, והראש כתב גם אחוריו. הטור כאילו התעלם לגמרי מאביו הראש, ולא הזכיר בכלל אחוריו. לא רק שלא הזכיר, הוא אפילו לא הביא אותו בתור דעה וחלק עליו, אלא בסתם הוא פשוט לא הזכיר אותו. ככה מקשה התז. לכאורה אנחנו צריכים להתמודד עם שלושת הקושיות האלה, להביא זה פה תירוץ שיתרץ, אם יש איזה משהו שאפשר להגיד שמתרץ את כל הבעיות, את כל הקושיות, זה הדבר הטוב ביותר. אז לכאורה חשבנו להגיד ככה, המהרש"א באמת מתייחס לנקודה הזאת. הוא כותב על השאלה השנייה שאמרנו, איך הראש מהמילה בזה, שזה, אני הישבת הנמצא איתך בזה, זין והי 12, איך יצא לו 16? אז הם כותבים שזה לא משנה עכשיו, אם אתה רוצה להגיע לצדדים, מספיק שתגיד לי לפנים 4, 4 מאחור ו4 מהצד. עכשיו, אתה צריך להגיד לי גם את הצד השני? אין עדיפות של צד אחד על צד השני. אז אם אלה זה 12, הבנתם? תגיד לי 4 ו4 ו4. איך אני אדע שהכוונה לצד השני? כי אין עדיפות לצד אחד על צד שני. אז ממילא להגיד 12, כלול בזה שתי הצדדים, 4 לקדימה, 4 לאחורה, ו4 לצדדים. תגיד לי, רגע, מה 4 לצד השני? אני אגיד לך, מה זה הצד השני? אין עדיפות לצד אחד על פני הצד השני. ככה מתרצים את שיטת הראש. ועל השאלה השנייה, הראשונה שהצגנו, הבח באמת כותב שבטור זה טעות סופר. בטור, הטור שכתב לפניו והצדדים זה טעות סופר, באמת צריך להיות כתוב שמה גם מאחוריו, ככה צריך להיות כתוב. המעדני יום טוב כותב קצת תירוץ אחר, הוא אומר שבחנה, הרי על מה נאמר הפסוק הזה? על חנה. ומה בחנה? חנה היא הייתה אישה. ואלי, האם חנה צריך להשמיע לנו, האם על אלי צריך להשמיע לנו שגם מאחוריו אסור? הרי כתוב שלפני ללכת אחורי אריה ולא אחרי אישה. אז בחנה לא צריך להשמיע לנו מאחוריה. אז לכן צריך רק צריך להשמיע לנו את הצדדים ואת לפניו, ואת אחוריה לא צריך להשמיע לנו. ממילא גם מתורץ פה קושיית התז, אז ממילא נמצא. בין אם זה טעות סופר, בין אם זה לא צריך להשמיע לנו, אבל באמת דעתו שגם לאחוריו אסור. ואם דעתו שגם לאחוריו אסור, נמצא שהוא לא חולק על אביו הראש. ממילא מתורץ גם קושייה שהתז הקשה על הטור, איך הוא לא הביא את דברי אביו. מה התירוץ? שהוא לא חולק עליו. ממילא מה נמצא? לפי התירוץ שעכשיו אמרנו, מתורצים כל הקושיות. א', מתורץ, איך יכול להיות שהבית יוסף הביא 3 ראשונים שאמרו גם אחוריו והוא לא כותב אחוריו. אז אם נגיד טעות סופר, נגיד שלא היה צריך לכתוב, על כל פנים זה כוונתו שגם לאחוריו. אמרנו, הקשנו עוד איך ב-12 יוצא 16. אמרנו, שתי הצדדים, זה אותו הכוונה, 400 לפה ולפה, זה אותם 400. ואמרנו, איך הטור לא הביא את אביו, שהוא חולק עליו, הוא לא חולק עליו, גם כוונתו מאחוריו. רק זה טעות סופר, ככה תרצנו. אבל לכאורה הדבר הזה הוא קשה. למה קשים התירוצים האלה? אז א', מה זה התירוץ הזה שבא לכאורה? יש להקשות, יש לדון בדברי הדברים שהם כתבו פה. כי מה זאת אומרת הטור בא רק לפסוק הלכה, הוא לא בא להגיד כזה דבר, הוא לא בא סליחה, מה הטור, מה המעדני יום טוב שתראה שהטור רק בא להגיד את לפניו והצדדים, כי מאחורי חנה הוא לא צריך להגיד לנו, כי לא עומדים מאחורי אישה. הרי הטור בא לפסוק הלכה, ואם אתה בא לפסוק הלכה אתה צריך להשמיע לנו את הדין של אחוריו. איך נדע את הטור את הדין של אחוריו? אז לכאורה זו הקושייה הראשונה שצריך להקשות. עוד קושייה, גם אם נגיד שבאמת כוונתו היה נבלעת את הדבר הזה, והיה פה טעות סופר והוא השמיע לנו מאחוריו ורק לא השמיע, זה טעות סופר.
למה השולחן ערוך שהעתיק את דבריו, למה הוא לפחות הוא לא השמיע לנו? הרי השולחן ערוך, אם הוא הבין שזה טעות סופר, הוא היה צריך להשמיע לנו לפניו, לצדדים ולאחוריו. מה, הטור גם היה לו טעות סופר? זה, השולחן ערוך גם היה לו טעות סופר כמו הטור? לכאורה הדבר הזה הוא קצת קשה להגיד. לכן אמרנו אולי אפשר לתרץ לכאורה בצורה אחרת. בואו ננסה עוד פעם לפתוח, נראה דברי התוספות. הרי אמרנו, אתם זוכרים את הבעיה? יש לנו מצד אחד... לא יש את האיסור הזה, קדימה ואחורה, בלי הצדדים. נסח הדעת, שלא תפריע לו. נכון. מאחורה אין נסח הדעת. בסדר, אין בעיה. אז אין נסח הדעת, אבל... לא צריך, הבנתי. אבל אם... לא, קודם כל אמרנו שהאיסור לשבת ליד המתפעל זה לא משום נסח הדעת, זה משום שזה נראה כאילו עוסק בתפילה, וזה נראה פורק מעצמו מלכות שמיים. אתה צודק שהאיסור לעבור לפניו זה נסח הדעת. זה נכון. לא בצדדים זה נסח הדעת. נכון, אבל... נכון, אבל כאן אמרנו, הבעיה שלי פה בלשבת ליד... כן, אבל לשבת ליד המתפלל זה לא בעיה, אין לי בעיה פה של היסח הדעת. אני לא מפריע לאדם שמתפלל. הרי עובדה של לעמוד לידו כן מותר לי. מה הבעיה בלשבת ליד המתפלל? זה גם נכון, יכול להפריע לו, אבל הבעיה פה היותר גדולה, זה לא לשבת שאתה נראה כאילו הוא מקבל על עצמו מלכות שמיים, ואתה לא מקבל על עצמך. כן, הנושא של היסח הדעת זה לא התשובה, אין התשובה היא, כמו שאני מדבר, זה בעצם, אתה קנית התחום הזה. זה התז ככה אומר. אתה קנית... אדמת קודש. כלומר, השכינה שלך, זה התחום שלך. אתה נכנס... נכון. של האדם הזה. יפה, מצוין. זה מה שאתה אומר, זה המאירי ככה אומר, וככה גם התז אומר. אבל הבית יוסף הוא הביא את דברי הטור, שהטעם שאסור לשבת ליד המתפלל זה לא מטעם של הוא כותב אדמת קודש, כאילו אדם עכשיו מתפלל במקום מסוים, הוא כל הרדיוס של 4 אמות שלו זה כמו אדמת קודש. עכשיו אתה לא יכול להיכנס לשבת באדמת קודש, זה של נעליך מעל רגליך, מקום אשר אתה עומד קודש הוא איך אתה נכנס ויושב במקום קודש, זה דעת התז, שככה גם המאירי. אבל השולחן ערוך לא משמע ככה מדבריו. כל השאלות האחרות. נכון, אבל... כבר בראש ישר, אז זה לא בעיה. נכון, אבל הקושיות שהעלינו זה לא הקושיות לפי הטעם הקשנו לפי דברי הראשונים. השולחן ערוך, לא משנה מאיזה סיבה. הוא כתב מצד אחד, אסור לשבת לפניו ומהצדדים, הוא לא כתב מאחוריו. אבל כל הראשונים שהוא מביא, כותבים גם מאחוריו. אז תחליט, אתה סובר מאחוריו על השולחן ערוך או שאתה לא סובר מאחוריו? זה הקושיה שהעלינו. לכאורה מפיד ועל פי איך שהוא דיבר, רק לפניו והצדדים, מאחוריו מותר. אבל לפי הראשונים שהוא הביא, כולם כותבים גם מאחוריו. עם זה אנחנו צריכים להתמודד. אם הוא הזכיר כבר, אני מכיר את מה שהם כותבים, אבל אני לא מתייחס. לא, אבל הפוך. אבל הוא הביא סייעתא לדבריו מהם. הוא הביא את דברי הטור, הוא הביא... אבל בנקודה הזאת אני חולק עליהם, שאין צורך מאחוריו. כן, אבל אם הוא היה חולק עליהם, אז הוא היה צריך להגיד, ולא כמו התוספות והמרדכי והראש שכתבו גם מאחוריו. הוא כאילו מביא את הדין של לפניו. הזכיר אותם כדי שלא תבוא בטענה, איך לא ראית אותם. לא, אין בעיה, אז הוא יגיד... ראיתי אותם, ואני לא... אז הוא יגיד, אני לא פוסק, אז יגיד, זה לא כמו הראש והזה, הוא לא כתב לא כמו הראש, הוא אמר וכן כתב הראש והמרדכי והתוספות, ככה הוא כותב, וכן כתב, אבל כשאתה פותח אתה לא רואה שכן כתב. אתה מדייק כמו שאתה אומר, או שבעצם אני רק מזכיר אותם שכתבו, אין בעיה, אבל כשהבית יוסף רוצה להזכיר פוסקים ולא לפסוק כמותם, אז הוא כותב, ולא כמו רבנו יונה, או ולא כמו כך וכך, הוא יודע גם להגיד ולא כמו. הוא כותב, הוא מדבר ברור הבית יוסף, הוא מביא ראשונים ואומר לא, הלכה לא כמותם. פה אתה רואה שהוא מביא והוא אומר וכן כתבו. אתה רוצה אני אגיד לך בדיוק את הלשון, אני לא מדייק. אגיד לך את הלשון המדויקת. הנה. רגע. כן. אני אישה ניצבת עמך בזה, הוא מביא את דברי הטור, מכאן שאסור לשב בתוך אמות של תפילה, בסדר? ומה שכתב, בין מלפניו, בין מן הצדדים, צריך להרחיק 400, ככה כתב הטור. מעיר על זה הבית יוסף, כלומר, על הנקודה הזאת רק, לא על כל הדינים. על הנקודה של בין מלפניו, בין מן הצדדים, צריך להרחיק 400, וכן כתבו שם התוספות, והראש, והמרדכי, ככה הוא כותב, וכן כתבו, כמו שאתה ראית אצל הטור, לפניו ומהצדדים, ככה גם כתבו הראש, והתוספות והמרדכי. ואנחנו פותחים את שלושת המקומות האלה, שלושתם כתוב לפניו והצדדים וגם כתוב מאחוריו. זו הקושיה שאנחנו רוצים להתמודד איתה. אז חשבתי לנסות קצת ללכת לכיוון אחר. בואו נפתח את התוספות עוד פעם ונראה מה הוא בדיוק כתב. אומר התוספות, מכאן שאסור לשב ב4 אמות של תפילה, בין מלפניו, בין מלאחריו, בין מן הצדדים. כמו שאמרנו, כותב גם את האחוריו. אבל מי שישים לב בדברי התוספות,
יש פיקפוק על הגרסה בין מלאחריו. יש כאלה הרבה האחרונים שמחקו את הגרסה הזאת. ככה הרבה מהאחרונים כתבו. ומחקו אותה וכתבו שהגרסה האמיתית זה בין מלפניו, בין מן הצדדים. כלומר, יש כבר פיקפוק בדברי התוספות מה כוונתו. האם כוונתו גם מאחוריו או לא? היו האחרונים שמחקו את הגרסה הזאת. אז אפשר מפה לומר שהשולחן ערוך הבין בגרסה בתוספות שגם הגרסה הזאת היא מחוקה ולא צריך לגרוס את בין מילה אחריו. לכאורה זה יעלה ערוכה רק לדברי התוספות. אבל מה נגיד לדברי המורדכי והראש? הרי המורדכי והראש כתבו לאדיה, שם אין פיקפוק, שם זה שחור על גבי קרם בהיר כתוב בין מילה אחריו. אז מה נענה על זה? אז פה בואו נפתח קצת ההקדמה של הבית יוסף. לפעמים שאנחנו נתקעים צריך לפתוח את ההקדמה של הבית יוסף, הוא נותן לנו הרבה אור ודרכים לפתור בעיות מהסוג הזה. אז בהקדמה הבית יוסף הוא כותב את הכללים איך הוא הגיע לפסיקה שלו. הוא כותב שהוא מציב 3 עמודי הוראה, הריף, הרמב"ם והראש, וכך הוא פוסק את ההלכות שלו. ולא רק שהוא כתב את הדברים האלה שהרבה מצטטים, הוא כתב לנו עוד הרבה דברים מכללי הפסיקה. אני אקריא לכם קצת מהשורה אחת מדבריו. הוא כותב, ולהיות כי כבר נודע שהראש והמורדכי והסמג והסמק וספר התרומה והגרות מימוניות כולם נמשכים אחרי דברי התוספות. שמתם לב מה הוא כותב פה? הוא כותב שהראש והמורדכי והסמג נמשכים בהרבה מקומות על מה? על דברי התוספות. כלומר, הם ראו הרבה פעמים את דברי התוספות, הוא כותב בהמשך שמחמת שהם היו מאוד חריפים דברי התוספות, הם נמשכים אחריו ופוסקים כמותו. אז עכשיו אפשר להבין. עד כמה שהבית יוסף הבין שהגרסה האמיתית בתוספות זה הגרסה בלי מאחריו, והראש והמורדכי העתיקו את הגרסה המשובשת שזה עם לאחוריו, אבל הוא הבין שזה בלי מאחוריו. והוא הבין שהטור הבין, אחרי שהראש כתב גם לאחוריו, הטור כבר הבין שהגרסה האמיתית בתוספות זה בלי מלאחריו, והוא הבין שככה הגרסה האמיתית. אז אם אלה, זה שהראש והמורדכי כתבו גם לאחוריו, זה כתוצאה משיבוש שנפל בגרסה. אז נמצא ממילא שגם דעת הראש והמורדכי, כמו התוספות, שגם אין דין שלאחוריו. ואז גם שר על הקושייה טבע התז. מה התז הקשה? התז הקשה איך יכול להיות שהטור הקשה חולק על אביו, ואפילו לא הביא אותו להלכה, לא הביא אותו וחלק עליו, זה לא דרך של רב לתלמיד כלפי רבו, או אדם כלפי אביו, להביא את דברי אביו או רבו, ולחלוק כדרכה של תורה, בדרך של כבוד. פה הוא לא עושה את זה. הוא כותב בסתם, כאילו כביכול חולק בלי להביא אפילו את דבריו. על פי מה שתרצנו עכשיו, הדבר הוא בכלל לא שאלה. למה? כי באמת, הטור לא הבין שזה היה גרסת אביו, אלא מה? אביו באמת התכוון גם בלי מאחוריו. למה הוא כתב מאחוריו? כי הוא חשב שזה הגרסת התוספות. אבל עד כמה שהתוספות זה לא הגרסה שלו, נמצא ממילא זה גם לא דעת אביו, ואז ממילא אין מחלוקת בין הטור לבין דעת הראש. אז ככה באמת אפשר לתרץ את כל הקושיות, ככה מתורצות כל הקושיות שהבאנו, ולכן אם הדבר הזה הוא אמת מה שאמרנו, אז יוצא שלהלכה על פי השולחן ערוך כל האיסור לשבת ליד המתפלל זה דווקא לפניו ומהצדדים, אבל מאחריו אין איסור לשבת, ואף על פי שהביא את כל הראשונים הללו, הוא לא מה שנקרא לא דק, לא נכנס לעוביים של דברים בשביל להסביר לך שהבא בגרסה ובאמת דעתם שמאחריו מותר לשבת, אלא הוא כתב את זה ככה, והמעיין יכול ללמוד ולהבין לבד הדברים שהדין הוא שלאחריו מותר לאדם לשבת. בסדר? אז יצא לנו להלכה לפי התירוץ הזה, שמה שאסור לשבת ליד המתפלל זה דווקא ב400 שלפניו ומהצדדים. הווה אומר כל הרדיוס 190 מעלות שלי, 90 מעלות, עד קדימה, כל החצי עיגול הזה, ב400 האלה. אבל בדין של מאחוריו אין בעיה לשבת ב400 של מתפלל. וככה באמת זה פשטות דברי מרן השולחן ערוך. מי שיסתכל שולחן ערוך בלי הבית יוסף, ככה גם כתוב 400 בין מלפניו בין מן הצדדים, הוא לא הביא לאחוריו. רק לנו התעוררה קושייה בגלל הבית יוסף שהביא את דברי הראשונים שכתבו לאחוריו, אז תרצנו את הקושייה הזאת, וככה באמת נראה להלכה. המידע, עוד פעם מסיים, בא מישהו מאחוריו, עומד ומתפלל, מתחיל. יפה מאוד, בדיוק לפני שהגעת אמרנו אחד מהשאלות שהעלינו זה השאלה הזאת, מה הדין? תכף אנחנו נגיע לזה בעזרת השם, אם לא עכשיו אז דבר אחרי מנחה, אבל כל פעמים נגיע לשאלה הזאת, נברר מה הדין האדם שנעמד, כלומר הפוך, שהוא יתיישב ובא זה לידו ויתפלל לידו, האם אדם צריך לקום או לא צריך לקום, זה בעזרת השם אנחנו נדבר. עכשיו אנחנו ניגע בשאלה מה הדין של סמיכה, האם לסמוך, להישען, יש איזה דין של עמידה או לא.
הבנתם את השאלה? האם לסמוך? אדם אומר, אין לי כוח לשבת, אבל אני גם לא רוצה לעבור מקום. הוא מתפלל, אני רוצה לשבת. האם אני יכול לשבת על ידי זה שאני אסמוך, זה לא נקרא לשבת, או שזה נקרא ישיבה? לכאורה היינו אומרים שלפי הטעם שאסור לשבת, שזה רק לא תראה כאילו אתה לא מקבל מלכות שמיים, לכאורה מותר, זה לא נראה שאני נראה כמו עומד. אבל מי שזוכר ולמדנו בסימן צדיק ד' סעיף ח' שמה הדין לאדם שמתפלל תפילת עמידה ורוצה קצת להישען, מותר לו או אסור לו? אז למדנו שסמיכה יש איזה דין של ישיבה. אמרנו שתלוי. אם על ידי מה זה נקרא סמיכה? אם על ידי שהחפץ שאני נשען עליו היה ניטל, הייתי נופל, אז זה נקרא ישיבה. ואם על ידי שהייתי לוקח את החפץ, לא הייתי נופל, זה נקרא הישענות כלילה שלא באמת עכשיו גורמת לי לעמוד. אני עומד גם בלי הדבר. עובדה שאם תיקח את זה אני אמשיך לעמוד. אז זה שזה דין של עמידה. אז הוא הדין לנידון שלנו. כך אומר המשנה ברורה וכף החיים, שגם פה לעניין שלנו, שאם זה סמיכה כזאת שיינטל החפץ היית נופל, אז זה אסור לאדם מתפלל. אבל אם זה סמיכה שאם היה ניטל החפץ אז לא היית נופל, אז הדבר הזה יהיה מותר. ממשיך השולחן ערוך ואומר, באותו סעיף, ויש מי שאומר, דעני מילי, כל מה שאמרנו שאסור לשבת ב400 אבל מחוץ מותר, מן הצד. אבל כנגדו, הווה אומר לפניו, אפילו כמלוא עיניו אסור, אפילו עוסק בקריאת שמע. מה כוונת מרן השולחן ערוך להגיד לנו פה? אז באמת מי שיפתח את בית יוסף יראה שיש טעם נוסף למה אסור לשבת ליד מתפלל. האוהל מועד זה היה אחד מסוף תקופת הגאונים. הוא כותב שיש איסור נוסף. מה האיסור הנוסף? שזה נראה כאילו המתפלל משתחווה לך. אם אתה עכשיו יושב ומישהו מאחוריך מתפלל ולכיוון שלך, נראה כאילו משתחווה לך. אז ככה אומר האוהל מועד, שצריך האדם, אפילו אם האדם עוסק בתיקוני תפילה, אם זה לפניו, לא משנה, אפילו מחוץ ל400, שזה תרתי לטיבותא, גם מחוץ ל400 וגם עוסק בתיקוני תפילה, אפילו אחי, לא הותר לאדם לשבת. אבל מי שישים לב, יראה שהשולחן ערוך הביא את זה רק יש מי שאומר, והלכה שסתם ויש אומרים, הלכה כסתם. מה גם שכל הראשונים שהבאנו לא אומרים את הדין הזה. ואם באמת הם היו סוברים את הדין הזה של האוהל מועד שלפניו צריך כמלוא עיניו, הם היו צריכים להביא אותו, לא היו צריכים להכשיל, לא היו מכשילים אותנו, נכון? אז לכן להלכה ולמעשה ככה מביאים הבן איש חי, הפרי חדש ועוד מהפוסקים, שלהלכה ולמעשה אין איסור בין מלפניו, בין מן הצדדים הדין שווה, אם זה בתוך 400 אסור, ואם זה מחוץ ל400, הדבר הזה יהיה מותר. כאן לכאורה סתם אמרנו לשאול שאלה כללית, למה השולחן ערוך מביא את הדין של יש וסתם? מה המטרה? מה המטרה? אם אתה באמת אומר שסתם ויש הלכה כסתם, תביא לי רק את הסתם וזהו. למה אתה מביא לי גם את הדין של היש? הרי ההלכה לא כמו היש. מה אתם אומרים? מה, רוצה לבלבל אותנו? יש לו על מי לסמוך. יש לו על מי לסמוך, אבל פה זה לחומרה. פה הוא אומר לך שסתם אתה אסור לך, סתם מותר לך לכן לחוץ ל400. ויש אומרים שאסור לך. מה אתה מספר לי שיש אומרים שאסור לי? מה, כי... להחמיר. אתה אומר כאילו מי שרוצה להחמיר. אז מה מי שרוצה להחמיר? אז שולחן ערוך... אבל אפשר להחמיר בהכל. שולחן ערוך צריך להגיד לי שאני צריך להחמיר. כן, אפשר להגיד מתי צריך להחמיר, מתי החומרה היא סתם מוזנה, כותב לך את כל הדרך. יפה מאוד. אז אם אני מחבר את מה ששניכם אמרתם, יוצא אחד מהדעות. דעה אחת אומרת שהשולחן ערוך, אתה יודע למה הוא הביא לך את היש אף על פי שדעתו כמו הסתם? בגלל שהוא רוצה לחשוש. נכון שמעיקר הדין אני סובר אומר השולחן ערוך כמו הסתם, אבל אני מביא גם יש מי שאומר כדי לומר לך שאף על פי שאני לא מכריע ככה להלכה, אבל על כל פנים ראוי לחשוש לדעה הזאת. אם אני מחמיר כמו שאתה אמרת להחמיר ואתה אומר שראוי לחשוש לא על כל דעה, אז באמת מקום אם באמת סתם חומרה שאין לה אפילו צד להחמיר כמותה, שולחן ערוך אפילו לא מביא אותה בתור יש אומרים. אבל אם הוא מביא את זה בתור מי שיש אומרים, אז כוונתו לומר לנו שראוי להחמיר כמו הדעה הזאת. כלומר, אף על פי שזה לא עיקר הדין, אבל ראוי שתחמיר. זה דעה אחת באחרונים, וזה באמת הרבה מהדעות. חכם עובדיה לא כמו הדעות האלה, והוא כותב שהדעת השולחן ערוך בלומר לך יש אומרים, זה רק לחלוק כבוד לאותו חכם. כלומר, אם אני עכשיו אכתוב שולחן ערוך ואכתוב לך את ההלכה לא כמו אותו חכם שקבע שאסור, שמותר, לכאורה זה נראה כאילו זלזלתי בדבריו, אפילו לא החשבתי, לא הבאתי אותו. אומר הרב עובדיה שהשולחן ערוך רצה לחלוק לו כבוד, אז לכן הוא הביא אותו
בדעת יש אומרים. הבנתם? אז יוצא באמת נפקא מינה עצומה להלכה. לדעת חכם עובדיה ועוד מהאחרונים, שדעת היש אומרים זה בא רק לחלוק כבוד. אז אין שום עניין גם להחמיר כמו הדעה הזאת. למה? כי דעת מרן בכלל לא להחמיר, אין לך אפילו בכלל שום צד להחמיר ואין סיבה שתחמיר, כי ההלכה כמו הדעה הראשונה, כמו הסתם. אבל לפי כף החיים, לפי עוד מגדולי האחרונים, בן איש חי ועוד, שכשמרן מביא דעה בסתם ויש אומרים דעתו לחשוש לה, יש אומרים, אז נפקא מינה לכאן שאדם ירא שמיים צריך לחשוש לדעה הזאת. הבנתם את הנפקא מינה להלכה? אם אנחנו אומרים כמו הרב עובדיה, אין בכלל שום צד לחשוש, יש אומרים רק לחלוק כבוד לדעה השנייה. אבל לפי הפוסקים האחרים שאומרים שצריך גם לחשוש לדעה הזאת, אז באמת צריך לחשוש, ירא שמיים צריך לחשוש לדעות האלה ולקיים גם את דברי היש אומרים שבשולחן ערוך. זה סתם היה אנקדוטה, מה שנקרא אגב גררה, שכבר נכנסנו לנקודה של סתם ויש אומרים, אז כבר אמרנו את הדין הזה, לא כל כך קשור לפה, זה קשור לכל כללי הפסיקה של השולחן ערוך, שאתם רואים סתם ויש אומרים, איך להתייחס. איך? תגיד על הרמה שהוא מוסיף גם על השולחן ערוך. הרמה הוא שהוא בא להוסיף על השולחן ערוך, יש פעמים שהוא רק בא לכתוב את המנהגים שהיה באשכנז, ויש פעמים שהוא בא לחלוק. הרמה ודאי בא לחלוק, אבל הוא בא לתת הוראה לבני אשכנז. לאכן היוצאים ביד רמה, הם פוסקים כמו הרמה, אז הם ככה הולכים. שיש אומרים הם גם בא לחלוק. מי? יש שולחן ערוך. השולחן ערוך מביא סתם ויש אומרים. אז גם יש חולק על הסתם. ברור שיש חולק על הסתם, אבל השאלה מה דעת השולחן ערוך, האם אני צריך לחשוש לסתם, אני בתור לומד, צריך לחשוש לסתם? לפי מה שהרב עובדיה אומר, שזה סתם מתוך כבוד. כן. אז יש לו הרבה פוסקים, צריך לחלוק להם כבוד. בסדר, זה דעתו, ככה דעתו, שיש פוסקים שהוא רצה לחלוק להם כבוד באותו עניין. כן, בסדר, יש כאלה בכלל טוענים טענה, עוד טענה, הם טוענים שאיזה כבוד יש, אתה מביא פוסק, מביא ראשון, ולא פוסק כמותו, זה כבוד. נכון, יש דעות לכאן ולכאן, אבל על כל פנים, יש זה מערכה לקראת מערכה, יש דעות לכאן ודעות לכאן, לכן כל אחד... מה שאומר שיש זה לחשוש, זה יותר... אז יש כאלה, נכון, הרבה מהאחרונים ככה כותבים, גם הרב אופיר מלכה ככה דעתו, שכשהמרן מביא סתם ויש אומרים, דעתו לחשוש לדעת יש מי שאומר. נכון, אבל גם לדעת, יש גם עוד דעות לפה, דעות לפה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.